שלום, לי קוראים ירון זליכה. רכישת דירה היא העסקה הכלכלית הגדולה ביותר בחייהם של רוב בני האדם. רובנו מרוויחים את שכרנו באלפי שקלים לחודש, לפעמים גם בעשרות אלפי שקלים. אולם רכישת דירה היא עסקה של מאות רבות של אלפים, ואפילו כמה מיליונים. דירה היא הנכס העיקרי והיקר ביותר שתרכוש כל משפחה לאורך חייה. יתר על כן, דירה היא לא רק הנכס הכלכלי המשמעותי בחיינו, אלא היא גם הופכת למרכז חיינו, לעתים לתקופה של עשרות שנים. העסקה הכלכלית הזו, אין פירושה רק נכס נדל"ני. ארבעה קירות שביניהם אנו יוצקים את תוכן חיינו. לרוב המשפחות, דירה היא גם הלוואה גדולה, משכנתה, שתלווה אותנו במשך כמה עשורים מחיינו. אנחנו חייבים אפוא לזכור, שלכל החלטה הנוגעת להלוואה שאנו לוקחים היום, תהיה השפעה לא רק עלינו כזוג צעיר, שנמצא בתחילת הדרך המשותפת, אלא על התא המשפחתי כולו, בעוד עשור, ואפילו שני עשורים. ברור שלא תמיד אפשר לדייק, שהרי מי יכול לדעת איך ייראו חייו, ואיך תיראה הכנסתו לאורך עשרים שנה. ובכל זאת, מוכרחים לנסות, כי כל החלטה שנוגעת למימון רכישת הדירה, צריכה להילקח מתוך שיקול דעת, מתוך הבנה שמדובר בעסקה לטווח ארוך. או במילים אחרות, זה בדיוק המקום שבו אנחנו נדרשים לא לעשות לעצמנו הנחות, ולשים לב לכל פרט, מסובך ככל שיהיה הדבר. אמרתי מסובך? ובכן בואו ננסה להפוך לפחות חלק מהשאלות המרכזיות למעט פחות מסובכות. השאלה המרכזית והבסיסית ממנה אנחנו מתחילים את המסע לדירה. היא מהו התקציב שלכם, לאיזה מחיר דירה לכוון כשאנחנו מתחילים לחפש נכס. לשם כך, אני מבקש שתכירו שני מושגים בסיסיים, הון עצמי והחזר חודשי. לרוב, אנו נממן את רכישת הדירה מהכספים שיש לנו כבר, כלומר, מההון העצמי שלנו, וההלוואה מהבנק, שאותה נחזיר בהחזרים חודשיים. ההון העצמי מורכב מהכספים שכבר צברנו. חסכונות, עזרה מההורים, הצ'קים מהחתונה וכל סכום אחר שעומד לרשותנו ובלבד שהוא שלנו. על פי הכללים המחייבים את הבנקים, ההון העצמי, הכסף שלנו, חייב להגיע לפחות ל-30% משווי הנכס. בשל כך, ההון העצמי יקבע את הסכום המרבי שבו אנו יכולים לקנות דירה. אם יש לנו 300 אלף שקלים, לדוגמה, נוכל לקנות דירה במחיר של עד מיליון שקלים. וזה מה שמביא אותנו אל הנתון השני. אם אנו נדרשים להלוואה שבעזרתה נשלים את רכישת הדירה, מהו הסכום שבו נוכל לעמוד כהחזר חודשי? בדוגמה שהבאתי, ההלוואה שניקח היא 700,000 שקלים. האם אנו יכולים לעמוד בהחזר חודשי של הלוואה כזו? אם לא, עלינו להפחית את סכום ההלוואה, וממילא גם את מחיר הדירה שנחפש. הנתון הראשון, ההון העצמי, הוא לכאורה ברור, אבל מה שלפעמים שוכחים לקחת בחשבון, הוא שסביב עסקה של רכישת דירה, יש עוד המון הוצאות, שאת רובן ככולן צריך לשלם במזומנים. למשל, שכר הטרחה של עורכי הדין, תשלום דמי התיווך, שיפוץ או ריהוט חדש, הובלה, הרכבה, ועוד סעיפים שנראים בשולי העסקה, אבל הם מצטברים לסכום משמעותי. זכרו. אסור לנו לעשות לעצמנו הנחה בשלב הזה. עלינו לזכור, כל ההוצאות הצפויות מצטרפות לעלות רכישת הדירה, ואת תמהיל ההון העצמי אל מול ההלוואה יש לערוך ביחס לעלות המצטברת של כל הכרוך ברכישת הדירה ובהתקנתה לשימושנו. נתון נוסף שמשפיע אף הוא על תקציב הנכס שנחפש לקנות, הוא גובה ההחזרה החודשי המקסימלי. ההחזר שאנחנו יכולים לעמוד בו, כאן חשוב לזכור. ההחזר החודשי המקסימלי, לדעתי, הוא החזר המהווה עד 30% מההכנסה המשפחתית. וזה ההחזר המקסימלי. וצריך לשים לב, ככל שההכנסה בין שני בני הזוג היא פחות שוויונית, כלומר, במצב שבו אחד מבני הזוג מרוויח משמעותית יותר מהאחר, שיעור ההחזר... מההכנסה המשפחתית צריך לרדת. וזאת, משום שהסיכון גבוה יותר. אם בן הזוג שמשתכר משמעותית הרבה יותר, יאבד חלילה את משרתו, אתם עלולים להיקלע למשבר מול הבנק. מנגד, ככל שההכנסה מאוזנת בין שני בני הזוג, הסיכון שלכם קטן יותר. החלטתם לקחת הלוואה לרכישת הדירה? הנה נקודה נוספת למחשבה. עליכם להיות מוכנים למצבי חירום. מה לעשות? אנחנו חיים במדינה משוגעת, זה קורה. האם תוכלו לפנות להורים או לגורם אחר ולבקש עזרה? אם לא, אתם מוכרחים לשמור בצד. קרן שתהיה בגובה ההחזר לפחות לשלושה חודשים. כך, גם במקרה של משבר פתאומי חלילה, בדמות פיטורים או משבר אחר, יהיה לכם אורך נשימה להתארגן. והנה עוד עצה קטנה. שלפעמים נוטים להתעלם ממנה כאשר רוצים מאוד לרכוש את הדירה הראשונה. ולמעשה, אם חשוב לי שתזכרו משפט אחד מכל ההרצאה הזו, הרי הוא נתון במשפט הבא: בשום פנים לא לקנות את הדירה אם אין לכם לפחות 30% אחוז הון עצמי. נכון, ניתן לכאורה לרמות קצת את עצמנו ואפילו את הבנק למשכנתאות, ולקחת הלוואות ממקורות שונים. שיגדילו את ההון העצמי. אבל זכרו, מדובר בתעתוע. ההון העצמי זה הכסף שבאמת שלנו. כי הלוואות צריך גם להחזיר. וגם ההלוואה הזו תרד מההכנסות הקבועות שלכם. כלומר, תישאר לכם פחות הכנסה פנויה להחזר המשכנתה, ורמת הסיכון שלכם עולה מאוד. אבל מה עושים בכל זאת כשההון העצמי קטן ולא מספיק, והחלטנו בכל זאת לקנות דירה? קונים דירה זולה זו יותר. אולי אפילו קטנה משתכננו. זה בסדר, וזה נכון להתפשר עכשיו על גודל הדירה, על המיקום ואפילו על מצבה. ולא לדחוק את עצמנו להתחייבויות גדולות, שכרוכות בתשלום עבור דירה יקרה יותר, התחייבות שעלולה להפוך את שגרת חיינו לאורך שנים רבות למאוד לא נוחה. תזכרו, לא מדובר בסוף המסע, אלא רק בנקודת ההתחלה. אל תחפשו כעת ארמון לכל החיים. ועוד מספר שנים, כשתתבססו יותר, תוכלו בעזרת השם לעבור לדירה גדולה ומרווחת יותר. לפעמים ניתן גם לגשר על הפער בין החלום למציאות באמצעות רכישה של דירה קטנה, שאותה נשכיר, ונשתמש בדמי השכירות, שאותם נקבל כדי לסחור דירה מתאימה יותר, נוחה יותר לצרכינו. זה בהחלט פתרון אפשרי. רק שאם אתם הולכים בכיוון הזה, צריך לוודא שאנו רוכשים דירה באזור שבו הביקוש לשכירות גבוה... קחו בחשבון, בעסקה הזו יש גם סיכון נוסף. במקרה שהסוחר שלנו יעזוב ולא נמצא סוחר חליפי, ואז נאבד את בסיס ההכנסה שמאפשר לנו גם לפרוע את המשכנתה וגם לשלם את שכר הדירה הגבוה יותר בדירה שבה אנחנו מתגוררים. כעת יש עוד שיקולים פיננסיים שצריכים להילקח בחשבון בעת רכישת הדירה. כי בחירת דירה נכונה יכולה גם לחסוך לא מעט כסף. נניח למשל, שאתם מתלבטים בין שתי דירות. אחת קצת יותר מתאימה לצרכים שלכם, אבל השנייה היא מרכזית יותר, וקרובה משמעותית למקומות העבודה, או לחילופין, קרובה יותר לקווי תחבורה נוחים. למרות הפיתוי, ייתכן כי ההכרעה צריכה להיות בעד הדירה השנייה. היא תחסוך לכם כסף מדי חודש, למשל, בעקבות העובדה שלא תצטרכו אולי להחזיק שני כלי רכב, על כל המשמעויות הכלכליות הנלוות לכך. להגיע למקום העבודה זה עלות, ויהיה לכם קל יותר להחזיר את ההלוואה אם יהיה לכם קל יותר לעבוד ולהגיע למקום העבודה. כעת ההרצאה הזו לא מבקשת להפחיד אתכם, חלילה, להפך. רכישה של דירה ראשונה היא חוויה נעימה, כזאת שנזכרים בה בנוסטלגיה, גם אחרי כמה עשורים. אבל כשמבצעים עסקה כה גדולה, חייבים לקחת בחשבון את כל המשמעויות, ולא לעשות לעצמכם הנחות. התכנון הפיננסי הוא כלי מרכזי לפני שאני למסע. ואל תטעו, הוא נראה קצת כמו כאב ראש, אבל הוא חבר נאמן. תכנון פיננסי טוב יבטיח לכם התנהלות כלכלית נוחה יותר, בעיקר כשהצרכים הכלכליים של התא המשפחתי שלכם יהיו גדולים ומגוונים יותר. בסופו של דבר, תמיד כדאי לזכור, אפילו דירה היא רק אמצעי. החיים עצמם הם המטרה. תודה רבה.